שלום וברכה, מסכת ראש השנה דף ט"ז, אנחנו מתחילים במשנה למעלה. אומרת המשנה, בארבעה פרקים, הכוונה בארבעה זמנים, העולם נידון. הראשון בפסח, שאז העולם נידון על התבואה. השני בעצרת, הכוונה בחג השבועות, שאז העולם נידון על פירות האילן. השלישי בראש השנה, שאז כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, שנאמר, פסוק בתהילים נקרא בפנים, היוצר יחד ליבם המבין אל כל מעשיהם. והזמן הרביעי הוא בחג, דהיינו בחג הסוכות, שאז נידונים על המים. ומתחילה הגמרא להסביר על איזה תבואה מדובר שנידונים עליה בפסח. שואלת הגמרא, היי תבואה, על איזה תבואה מדובר שנידונים בפסח? אילי מה אם תאמר, התבואה דקיימה, שנידונים על התבואה שקיימת עכשיו במחובר לקרקע והיא מוכנת לקציר, אז אם כך, כל הני הרפתקי, כל אותם אירועים, הרפתקאות, דעדו עלה שעברו על התבואה הזאת עד שהיא צמחה, אימת היא תדון, מתי היא נידונה עליהם? אלא בהכרח, אומרת הגמרא, תבואה דמסדרה, תבואה שעתיד לזרוע בחודש מרחשוון הבא. ואם כך מדייקת הגמרא, למימרה דחת דינה מתדנה, אז יוצא שעל התבואה יש דין פעם אחת בפסח? והתניה והרשנינו בברייתא, תבואה שאירה בקרי, ומביא תוספות שתי אפשרויות להסביר את המילה קרי, או לשון מקרה, או לשון קושי. והכוונה שקרה לה איזשהו אסון טבע, כגון ברד או שידפון, או שאירה לה אונס. והגאות הבך מביא ברשי, שאונס זה אסון שקורה על ידי אדם, למשל אם עברו שם חיילים. אז אם זה אירה קודם הפסח, נידונת לשעבר, דהיינו מהפסח הקודם, ואם זה קרה לאחר הפסח, נידונת להבא, דהיינו בפסח אחרי שזרעו אותה. ועל אותו עיקרון, אדם שאירה בו קרי או אונס, כפי שהסברנו, אסון בידי שמיים או אסון בידי אדם, אז אם זה קרה לו קודם יום הכיפורים, נידון לשעבר, זה אומר שזה קרה לו בגלל שהוא כבר נידון על זה ביום הכיפורים שהיה, ואם זה קרה לו לאחר יום הכיפורים, זה אומר שהוא התחייב בכך נידון להבא. דהיינו, ביום הכיפורים האחרון, ומסביר רשי, שהלשון נידון לשעבר מתייחס ליום הכיפורים של השתקה, דהיינו של שנה שעברה, שאז נגזר עליו הדבר, והלשון של להבא מתייחס ליום הכיפורים שעבר עליו עכשיו, לאחרונה, בקרוב. הוא מוכיח רשי את הדברים, וכן לשון המשנה במסכת נדרים, שמי שאמר, קונם יין שאיני תואם, חודש זה, אז הדין שהוא אסור בכל החודש כולו, וגם וראש חודש להבא, והכוונה לראש חודש שעבר עתה בקרוב. ומשום שקראו להו משנה שעברה שעבר, אז באופן יחסי קוראים לזה שבא אחריו להבא. וממילה אנחנו רואים מהברייתא שבפסח יש שני דינים על התבואה, גם על התבואה שתיזרה בהמשך, וגם על התבואה שעומדת עכשיו לפני קצירה. ולכן אומרת הגמרא, אמר רבא, שמע מינה, בהכרח צריך להבין מהברייתא שגם המשנה התכוונה שתרי דיני מתדנה, שבשני דינים נידון את התבואה, גם לגבי התבואה קודם זריעתה, וגם התבואה סמוך לקציר שלה. אמר אביי, היא לקח, אז בוא נוציא מזה מסקנה מעשית. כי חזי איניש דמצלח זרע אפלה, כשאדם רואה שהחיטה והכוסומת שהם נזרעים במרחשוון, והסיבה היא כל כך מוקדם כי הם לא ממהרים להתבשל, דהיינו שהגידול שלהם הוא גידול איטי, אז אם האדם רואה שהגידול הזה מצליח לו, ליקדים ולזרע חרפה, שיקדים וישרע גם את השעורה, שהיא ממהרת להתבשל, בדרך כלל זורעים אותה רק בחודשים שבט ואדר, כי בגלל שהוא רואה שהתבואה הראשונה מצליחה לו, הוא יכול להסיק מזה שהוא לטובה נידון בפסח שעבר. דעד דמתי למדייני קדים סליק, שעד שיגיע זמנה להיות נידונת שזה רק בפסח הבא, היא כבר תקדים ותגדל קצת, ואינו ממהר שוב להתקלקל. ושואלת הגמרא, מה אני מתניתין? המשנה שלנו כשיטת מי? לא רבי מאיר ולא רבי יהודה ולא רבי יוסי ולא רבי נתן. הוא מפרט את התוספתא דתניא. הכל נידונים בראש השנה וגזר דין שלהם נחתם ביום הכיפורים, דברי רבי מאיר. אז רבי מאיר ודאי לא מסתדר עם המשנה שלנו שאמרה שבארבעה פרקים העולם נידון, ורבי מאיר אומר שהכל נידונים בראש השנה. הדעה השנייה, רבי יהודה אומר, הכל נידונים בראש השנה וגזר דין שלהם נחתם כל אחד ואחד בזמנו. בפסח על התבואה, בעצרת על פירות האילן, בחג נידונים על המים, ואדם נידון בראש השנה וגזר דין שלו נחתם ביום הכיפורים. והגמרא תסביר למה גם דעתו של רבי יהודה לא מסתדרת עם המשנה. שתי הדעות הבאות ודאי אינם מסתדרות למשנה שלנו. רבי יוסי אומר, אדם נידון בכל יום שנאמר פסוק באיוב ותפקדנו לבקרים, אז פוקדים אותו בכל בוקר, בכל יום. ורבי נתן אומר שאדם נידון בכל שעה שנאמר בהמשך הפסוק שם לרגעים תבחננו, אז בוחרים אותו בכל רגע, דהיינו בכל שעה.
אז ודאי שהמשנה לא מסתדרת, לא לרבי מאיר, לא לרבי יוסף ולא לרבי נתן. אומרת הגמרא, וכי תימה, אולי תאמר, שלעולם המשנה שלנו רבי יהודאי, וחיקתני מתניתין הגזר דין. ואולי מה שאמרה המשנה, מקביל למה שאמר רבי יהודה, שגזר דין שלהם זה בארבעת הפרקים. אבל מקשה הגמרא, איה אחי, אם כך, קשי האדם. קשה לגבי דינו של האדם, שהרי במשנה אמרנו שדינו של האדם זה בראש השנה, ורבי יהודה אמר שזה ביום הכיפורים. מתרצת הגמרא אמר רבה, היתנה דבר רבי ישמעאלי. התנה של המשנה מגיע מבית מדרשו של רבי ישמעאל, דתנה דבר רבי ישמעאל, בארבעה פרקים העולם נידון, בפסח על התבואה, בעצרת על פירות האילן, בחג נדונים על המים, ואדם נידון בראש השנה, וגזר דין שלו נחתם ביום הכיפורים. וכי קטני מתניתין שבארבעה פרקים העולם נידון, התחילת דין. הכוונה, מה שאמרה המשנה שהאדם נידון בראש השנה, היא מדברת על תחילת הדין שלו, אבל גזר הדין של האדם זה אכן ביום הכיפורים. הוא מבאר את הגמרא את הברייתא, אמר רב חסדא, מה הייתה מה דרבי יוסי? מה המקור למה שאמר רבי יוסי שאדם נידון בכל יום? פותחת הגמרא סוגריים ושואלת על דברי רב חסדא, מה זאת אומרת מה המקור? כדי כאמר טעמי, הרי הוא אומר את הטעם שלו בצורה מפורשת, ותפקדנו לבקרים. סגור סוגריים, מסבירה הגמרא, אנן, החיקה אמרינן, ככה התכוון רב חסדא לשאול, מה איתם, הלא אמר, רבי יוסי כרבי נתן. שהרי אם תגיד שבחינה זה עיון בעלמאי, ולכן מה שכתוב לרגעים תבחננו, זה שבוחנים אותו, אבל לא שדנים אותו, אבל על אותו אופן, פקידה נע מעיון בעלמאי. שהרי גם לשון של פקידה זה סוג של בחינה וזה לא לשון של דין. ולכן אלא אמר רב חסדא שתעמד רבי יוסי הוא לא כמו שאמרנו, אלא הוא מהכה מכאן, מהפסוק של שלמה המלך בתפילתו, לעשות משפט עבדו ומשפט עמו ישראל דבר יום ביומו. וממילה מתבקשת השאלה, הרי בתוספת ראינו שרבי יוסי אומר בעצמו שהמקור שלו זה מהפסוק ותפקדנו לבקרים. ולכן אומרים המפרשים במקום שרבי יוסי אמר אדם נידון בכל יום. ובתוספתא ניסו למצוא מקור לדבריו, אמרו את הפסוק ותפקדנו לבקרים, ורב חסדא ניסה למצוא מקור לדבריו, הוא הביא את הפסוק שראינו. וממשיכה הגמרא ואמר רב חסדא, מלך וציבור, מלך נכנס תחילה לדין, שנאמר, בפסוק שראינו, לעשות משפט עבדו, ורק אז הוא משפט עמו ישראל. ושואלת הגמרא, מה איתה מה, מדוע להקדים את המלך לציבור? עונה הגמרא שתי תשובות. תשובה ראשונה, אי בי תימה, אם תרצה תאמר, לעבור אחרה למיטב מלכה בריי, זה לא דרך ארץ, זה לא מכובד, לתת למלך להמתין בחוץ, ואי בי תימה, ואם תרצה תאמר, טעם שני, מקמד אליפוש חרון אף. מכניסים את המלך לדין לפני שיכניסו את הציבור, ואז אולי יהיה חרון אף בגלל אבונות הציבור. וממשיכה הגמרא, אמר רב יוסף, כמן מצלינה נעידנה אקצירי ואמריי, כשיטתו של מי מהתנאים שראינו, אנחנו מתפללים עכשיו, כל יום, על קצירי, שזה החולים, ועל המריאי, שזה תלמידי חכמים, שהם תשושי כוח. עונה הגמרא, כמן, כרבי יוסי, שהוא אמר שאדם נידון בכל יום, והתפלל שידונו אותו לזכות ולא יכנסו מיטה. כי זה לא יכול להיות כשיטת חכמים, שהם הרי אמרו שאין נידון האדם אלא בראש השנה, וממילא הרי כבר נכנסה עליו המחלה או התשישות שיש לו. והיא בית אימה, ואם תרצה תאמר תשובה אחרת, לעולם זה מסתדר גם כרבנן, והם אמרו כדי רבי יצחק, דאמר רבי יצחק, יפה צעקה לאדם בין קודם גזר דין, בין לאחר גזר דין. כמו מאמר ידוע אחר, שאפילו חרב חדה תלויה בצברו של אדם, על ימנע עצמו מן הרחמים. וממשיכה הגמרא, תניה שנינו בברייתא, אמר רבי יהודה משום רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה, הביאו עומר בפסח, והעומר זה עשירית היפה שעורים, שמקריבים בתזיין בניסן מהתבואה החדשה, מפני שהפסח זמן תבואה הוא, ולכן אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני עומר בפסח כדי שתתברך לכם תבואה שבשדות, כי זה הזמן שהתבואה נידונת בו. ועל אותו עיקרון, ומפני מאמת תורה הביאו שתי הלחם בעצרת, שאחרי הבאתו ניתן להביא מהתבואה החדשה גם בקורבנות יחיד, מפני שעצרת זמן פירות האילן הוא. אז אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני שתי הלחם בעצרת, כדי שיתברכו לכם פירות האילן. כי שתי הלחם ירצו על פירות האילן, שאין הרי מתירים להביא את הביקורים, כי אין מביאים ביקורים קודם עצרת, דכתיב, ביקורי קציר חיטים. אומר רשי, אני שמעתי שרבי יהודה לשיטתו, שהוא סובר, כמו מי שאומר בגמרא בסנהדרין, שהעץ שאכל אדם הראשון ממנו חיטה היה. ומפני מה אמרה תורה, נסחו מים בחג, שכל השנה מנסחים יין על המזבח, ובחג הסוכות מוסיפין
גם ניסוך של מים יחד עם קורבן התמיד. אמר הקדוש ברוך הוא, נסחו לפניי מים בחג כדי שיתברכו לכם גשמי שנה. ודבר אחרון, ואמרו לפניי בראש השנה מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה, ובמה בשופר. עד לכאן הברייתא, אמר רבי אבאו, למה תוקעים בשופר של איל? אמר הקדוש ברוך הוא, תיקו לפניי בשופר של איל, כדי שאזכור לכם עקדת יצחק בן אברהם. ויש פה דגש, גם יצחק וגם אברהם. גם את הזכות של הנעקד וגם את הזכות של העוקד. ומעלה אני עליכם, כאילו עקדתם עצמכם לפניי. וממשיכה הגמרא, אמר רבי יצחק, למה תוקעים בראש השנה? שואלת הגמרא, מה זאת אומרת? למה תוקעים? רחמנה אמר תיקעו. כמו שהגמרא תלמד מפורש מפסוקים בפרק רביעי, אלא מסבירה הגמרא, השאלה היא למה מריעין עם השופר. אבל שוב שואלת הגמרא, מריעין? מה השאלה? רחמנה אמר את המילים זיכרון תרועה. לכן מסבירה הגמרא את שאלתו של רבי יצחק, אלא למה תוקעין ומריעין כשהם יושבים? הפכנו דף, ותוקעין ומריעין כשהם עומדים. דהיינו, למה תוקעים תקעות מיושב שזה 30 תקיעות לפני תפילת מוסף, שמעיקר הדין אפשר לשבת בהם למרות שנוהגים לעמוד בהם, ואחר כך תוקעים תקיעות מעומד שזה התקיעות בתפילת מוסף עצמה או בחזרת שליח הציבור של תפילת מוסף. עונה על כך הגמרא כדי להרבב השטן, שכשהוא ישמע שישראל מחבבים את המצוות, מסתתמין דבריו. ושואל תוספות תימה, הרי הוא עובר משום בל תוסיף. מתרץ תוספות שלא שייך לומר בל תוסיף בעשיית מצווה אחת פעמיים. למשל, כהן שמברך וחוזר ומברך את אותו ציבור עצמו, או מי שנוטל לולה וחוזר ונוטל, וכן מי שתוקע וחוזר ותוקע. כל המקרים האלה זה לא נחשב בל תוסיף. אלא איסור בל תוסיף זה אם הוא מוסיף בתוך המצווה עצמה. למשל, אם הוא ייטול 5 מינים במקום 4, או הוא יעשה 5 כנפות לציצית במקום 4. הוא מביא עכשיו הגמרא עוד 7 מאמרים של רבי יצחק. מאמר שני, ואמר רבי יצחק, כל שנה שאין תוקעים לה בתחילתה, הכוונה בראש השנה, אז מרעין לה בסופה. אז יהיו צרות בסוף שנה ויצטרכו לעשות תעניות וממילא לתקוע בשופר. מה הייתה מה? דלא ירבב שטן. שלא בלבלו את השטן וממילא הוא כתרג, ואז השנה הזאת לא הייתה שנה טובה. מימרה שלישית, ואמר רבי יצחק, כל שנה שרשע בתחילתה, מסביר רש"י שישראל עוצמים עצמם ראשים בראש השנה, דהיינו שהם ידברו תחנונים ותפילה, כמו שנאמר במשלי תחנונים ידבר רש, אז זה גורם שהיא מתעשרת בסופה, שנאמר, פסוק בדברים נקרא בפנים, ארץ אשר אדוני אלוהיך דורש אותה תמיד, עיני אדוני אלוהיך בא, מראשית השנה ועד אחרית שנה. ואומנם אנחנו קוראים מראשית השנה עם א', אבל מראשית כתיב, שזה דורש על עניין שנה שרשע בתחילתה. והמשך הפסוק ועד אחרית, אז סופה שיש לה אחרית. דהיינו תקווה טובה. מימרה רביעית, ואמר רבי יצחק, אין דנים את האדם אלא לפי מעשיו של אותה שעה, שנאמר, פסוק בפרשת וירא, במה שמכונה עקדת ישמעאל, וישמע אלוהים את כל הנער ויקרא מלאך אלוהים אל הגר מן השמיים, ויאמר לה, מלאך הגר אל תראי, כי שמע אלוהים אל כל הנער באשר הוא שם. ורש"י מביא את המדרש בבראשית רבה, שאמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מי שעתידין בניו להמית את בניך בצמא, אתה מעלה לו באר? שנאמר בישעיה, לקראת צמא התיו מים, שהיו מוציאים לקראת הגולים מיני מלוכים ונודות נפוחים, ואז עם ישראל שיוצא לגלות, היה אוכל את הדברים המלוכים, הוא היה רוצה לשתות, ואז הנוד הנפוח באוויר היה נופח את ביטנו והם היו מתים. אמר להם הקדוש ברוך הוא למלאכים, בשעה הזאת, ישמעאל התינוק, צדיק הוא או רשע? אמרו לו המלאכים, צדיק. אמר להם, באשר הוא שם, איני דן את העולם, אלא בשעתו. ובדבר הזה, יש סניגוריה גדולה על עם ישראל. שהקדוש ברוך הוא דן אותנו בראש השנה לפי המצב שלנו, לא לפי מה שנעשה אולי עבירות חס ושלום בהמשך השנה. וממשיכה הגמרא, מאמר החמישי, ואמר רבי יצחק, שלושה דברים מזכירים עוונותיו של אדם. זאת אומרת שאם הוא עושה אותם, יכול לקרות לו משהו לא טוב. אלו הן, קיר נטוי, שמי שעובר תחתיו מזכיר עוונותיו, שהרי הוא כאילו אומר, מה ראוי לעשות לי נס, אז אם כך, בודקים אותו. הדבר השני, ועיון תפילה, אדם שסומך על תפילתו שתהיה נשמעת, והוא מתאמץ לכוון ליבו, וגם בעניין הזה, כיוון שהוא מצפה שתפילתו תתקבל, אז הולכים לבדוק בשמיים אם באמת מגיע לו. והדבר השלישי, הוא מוסר דין על חברו. דאמר רב חנן, כל המוסר דין על חברו הוא נענש תחילה, והמקור לכך שנאמר, נקרא בפנים, ותאמר שרה אל אברהם, חמסי עליך, אנוכי נתתי שפחתי בחקיך, ותרא כי הרעת, ויקל בעיניה, ישפוט אדוני בני וביניך.
השרה הקורסת על אברהם, היא מסרת את הדין לשמיים, כמו שנאמר, ישפוט השם ביני וביניך, וכתיב, וסוף הסיפור, נקרא בפנים, ותמות שרה בקריית ארבע היא חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. הרי רואים שהיא מתה לפניו והוא קבר אותה. אמר שישי ואמר רבי יצחק, ארבעה דברים מקרעים גזר דינו של אדם, אלו הן צדקה, צעקה, שינוי השם ושינוי מעשה. הוא מפרט רבי יצחק מכל לכל דבר, צדקה דכתיב, וצדקה תציל ממוות, אז אדם עושה צדקה, הוא עושה מעשה טוב, ממילא יש לו יותר זכויות, זה יציל אותו ממוות. צעקה דכתיב, ויצעקו אל השם בצר להם וממצוקותיהם יוציאם, כי התפילה משנה את מצבו של האדם, וממילא זה מבטל את גזר הדין. שינוי השם, דכתיב, שרה אשתך, לא תקרא את שמה שרה, כי שרה שמה, וכתיב אחר כך, וברכתי אותה, וגם נתתי ממנה לך בן. והדבר הרביעי, שינוי מעשה, דכתיב, לגבי אנשי ננבי הרשעים בספר יונה, וירא האלוהים את מעשיהם, וכתיב, וינחם האלוהים על הרעה אשר דיבר לעשות להם ולא עשה. וצריך להעיר, שכמו שצדקה, צעקה ושינוי מעשה הם לא משהו מיסטי, אלא הם שינוי בפועל. אדם עושה מעשים טובים, אדם עושה תשובה, אדם מתפלל. אז באותו אופן, גם שינוי השם זה לא משהו מיסטי שאתה משנה את השם וזהו, אלא צריך להסביר ששינוי השם זה חלק משינוי האישיות של הבן אדם, חלק ממהלך התשובה שהוא עושה. מביאה הגמרא דעה שמוסיפה על ארבעת הדברים שאמר רבי יצחק, ויש אומרים אף שינוי מקום, דכתיב בפרשת לך לך, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך ומלדתך ומבית אביך, והדר, ואחר כך כתוב, ועשך לגוי גדול. הרי שגם שינוי מקום, כפי שאמרנו קודם, כחלק מהליך של תשובה, יכול לשנות את גזר דינו של אדם. שואלת הגמרא, ואידך, למה רבי יצחק הביא רק ארבעה דברים, ולא הביא את השינוי מקום? והרי לכאורה הדבר מפורש אצל אברהם. עונה הגמרא שרבי יצחק יגיד, ההוא זכות עד ארץ ישראל ודהן ילי. הזכות של יישוב ארץ ישראל, זה מה שהועיל לאברהם שהוא יקבל את הברכה של ועשך לגוי גדול. וממשיכה הגמרא למימרה השביעית, ואמר רבי יצחק, חייב אדם להקביל פני רבו ברגל, שנאמר, כאשר בנה של האישה השונמית מאבד את ההכרה והיא רצה לאליהו, אז בעלה אומר לה, ויומר, מדוע את הולכת אליו היום, לא חודש ולא שבת, ותומר שלום. אז מזה שהוא אומר לה, אם זה לא חודש ולא שבת, את לא צריכה ללכת אליו, מכלל, אז זה אומר, דבחודש ושבת, היא באה אלה למייזל, כן צריך ללכת להקביל את פני רבו ברגל. והמימרה השמינית והאחרונה, ואמר רבי יצחק, חייב אדם לטהר את עצמו ברגל, שנאמר, פסוק בספר ויקרא, מדבר על תומת נבלה, מבשרם לא תאכלו ובנבלתם לא תיגעו, טמאים הם לכם. ואופן הלימוד של רבי יצחק מהפסוק מובא בברייתא הבאה, תניא נמי אחי, שנינו כך גם בברייתא. כתוב ובנבלתם לא תיגעו. יכול, יהיו ישראל מוזהרים על מגע נבלה? זה לא יכול להיות. שהרי תלמוד לומר, כתוב בפרשת אמור, נקרא בפנים, ויאמר אדוני אל משה אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם, לנפש לא יטמא בעמיו. ומדגישה התורה שזה דווקא אמור אל הכהנים בני אהרון, זאת אומרת בני אהרון מוזהרים, אבל בני ישראל אין מוזהרים, ואומרת הברייתא, והלא דברים קל וחומר. ומה טומאה חמורה שזה טומאת מת, כהנים מוזהרים עליה, ישראל אינם מוזהרים עליה, אז טומאה קלה שזה טומאת נבלה, לא כל שכן שאם כבר, אז הכהנים מוזהרים, אבל לא ישראל. אז אם כך, אלא מה תלמוד לומר, ובנבלתם לא תיגעו, שזה מופנה גם לישראל. מכאן אתה למד, באותו אופן כמו שרבי יצחק אמר, שחייב אדם לטהר את עצמו ברגל. שהרי אדם צריך להגיע לבית המקדש, ולכן הוא צריך להיות טהור. ממשיכה הגמרא ומרחיבה בעניין הדין בראש השנה. אמר רבי קוספדאי, אמר רבי יוחנן, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה. אחד של רשעים גמורים, ואחד של צדיקים גמורים, ואחד של בינוניים. צדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים, רשעים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר למיטה, בינוניים תלויים ועומדים בראש השנה ועד יום הכיפורים. זכו נכתבים לחיים, לא זכו נכתבים למיטה. ומעלה תוספות השאלה, הרי פעמים אנחנו רואים שצדיקים נחתמים למיטה ודווקא רשעים גמורים לחיים. עונה תוספות שמה שנאמר פה מיטה לגבי הרשעים ולגבי הצדיקים חיים, זה מתייחס לחיי העולם הבא. אבל מה שאנחנו רואים בעולם הזה, זה לפי מה שכתוב בדברים, הוא משלם לסונאיו אל פניו להעבידו, שהגמרא בקידושין דורשת שיש צדיק כזה שזכויותיו מרובים מעוונותיו, ומדמים אותו כמי ששרף את כל התורה כולה ולא שיער ממנה אות אחת, והכוונה שנותנים לו דין, עונש קשה, אבל זה כדי לזכך אותו. ויש רשעים, כאלה שעוונותיהם מרובים מזכויותיהם, ודווקא זה נראה כי הם מקבלים שכר כמו אחד שקיים את כל התורה כולה ולא חיסר אות אחת. אבל כל זה בא כדי לשלם את שכר המצווה בעולם הזה ולא בעולם הבא.
ועל דברים אלו של רבי קרוספדאי בשם רבי יוחנן, אמר רבי אבין, מה יקרא? מאיזה פסוק הוא למד את הדבר? מהפסוק שאומר דוד המלך בתהילים, נקרא בפנים, אם מחו מספר חיים ואם צדיקים, אל יכתבו. והוא דורש את הפסוק באופן הבא, אם מחו מספר זה ספרן של רשעים גמורים, חיים זה ספרן של צדיקים, ואם צדיקים אל יכתבו זה ספרן של בינוניים. רב נחמן בר יצחק אמר שיש לו מקור אחר, מהכה, מזה שכתוב פסוק בשמות, ואתה אם תישא חטאתם, ואם עין, מכנינה מספריך אשר כתבת. וכך הוא לומד מהפסוק, מכנינה זה ספרן של רשעים, מספריך זה ספרן של צדיקים, אשר כתבת זה ספרן של בינוניים. לכאן דף ט"ז, ולמעוניינים בהרחבה, הזכרנו את שמו של רבי קרוספדאי. הוא היה המורה ארץ ישראלי, בן הדור השלישי, בנו של רבי שבתאי מתלמידיו של רבי יוחנן. הוא מוזכר פעמים בודדות בתלמוד הבבלי, אבל עשרות פעמים בתלמוד הירושלמי, שם הוא נקרא רבי קריספה. בספר הזוהר הוא נזכר מספר פעמים, ופעם אחת נוסף לשמו התואר חמיד ליבה, שפירושו חמוד הלב. בין השאר מוזכר שהוא עלה לתורה רק בעלייה של שישי בשבת, ומכאן כנראה המקור לעליית הצדיק בתנועת החסידות בשישי בשבת. מקור השם קרוספדאי זה כנראה מהמילה קרספיידה ביוונית עתיקה, שפירושה הציצית, כמו שמות אחרים שהיו בתקופת המשנה והתלמוד כמו בן ציצית. ציון קברו נמצא בין עין זיתים לצפת.